אהלן, בוקר טוב, לפחות אני מקליטה את זה בבוקר, אני לא יודעת מתי אתם תראו את זה, אבל בוקר טוב. ואני היום, היום אני בפריצת דרך מולכם, בפריצת דרך השער שנכנס לשמש היום, הוא שער פריצת הדרך, כן, שער התובנה האינטואיטיבית ו-breakthrough, שער 43, והוא חלק מערוץ ה-Genius to Freak, כן, הערוץ האינדיבידואליות המיוחד הזה, ה-structuring. ואנחנו ממש טובלים במוטציה, ברבע המוטציה. והיום אני מביאה איתי משהו חדש, אני מביאה את המוטציה שלי, את הטרנספורמציה שלי. קודם כל, התחלנו, רבע המוטציה התחיל בשבוע שעבר עם שער אחד, שער הביטוי של העצמי, היצירתי, כן, השער הכי יאנגי שיש. רבע המוטציה הוא היאנג, הרבע הכי יאנגי בגלגל, והוא באמת קשור, יש פה הרבה מאוד שערים אינדיבידואליים, הרבה שערי שורש, הרבע הזה זה הלחץ לסיים את גלגל החיים בצורה ראויה, וראויה זה אומר לעבור טרנספורמציה כמו שצריך, כן? ההגשמה של האנשים שנולדו ברבע המוטציה היא הגשמה דרך טרנספורמציה. ואתם יודעים, או חלקכם יודעים, שהיום הולדת שלי נמצא בדיוק באמצע הרבע הזה, בשער האהבה העצמית, שער 10, שער הדריכה, באמת שער מדהים, מדהים, מדהים. והדרך שלי היא באמת טרנספורמציה תוך כדי דריכה על הפלנטה הזאת. והסיבה גם שנפסקו הסרטונים שלי בדרך הקודמת היא פשוט בגלל המוטציה הפנימית שלי, והיום בגלל פריצת הדרך ובגלל עוד כל מיני דברים, חשתי מוזמנת לשתף אתכם מה בדיוק עובר עליי, וגם כמובן להביא איתי משהו שיגרום לכם לפריצת דרך. אז ככה כמה מילים על זה, אני עכשיו באמצע השנה השביעית של הניסוי, ובאמת זאת שנה מאוד מיוחדת, מאוד מאוד מיוחדת, היא מאוד מאתגרת, עולים דברים בשנה האחרונה, ככה בתהליך של השנה האחרונה, עלו דברים מאוד עוצמתיים, לפני השטח, ועדיין עולים, זה תהליך מאוד עמוק, וככל שהזמן עובר, אני יותר ויותר בשלה לעבור את המוטציות האלה, להיפתח לעומקים האלה, שאתם יודעים, בשביל לעלות תמיד צריך לגעת בתחתית, אז אני במין רכבת הרים כזאת, אבל ממש מדהימה, כי אני מרגישה העוגן החזק הזה של לחיות את הדיזיין שלי, נותן לי כל כך הרבה כוח להתמודד עם מה שמגיע, ו... כל פעם שאני נוגעת באיזשהו מסך שהפריע לי לראות והוא מתקלף, אז פשוט הצבעים של החיים נהיים עוד יותר יפים בעיניי, וזה ממש חוויה מדהימה. וכמובן, ככל שאני מתעצמת, אז האנשים שבאים איתי במגע עוברים דברים עוצמתיים, אז זה מאוד חזק לראות את זה, כי אני באמת, המהות שלי בדיזיין שלי זה סוג של טרנספורמטור, אז... אז זה מה שקורה, אני עוברת את הטרנספורמציה שלי, אבל אני גם טרנספורמטור מאוד אינטנסיבי בחיים של אחרים, וזה מה יש, וזה הולך ומתגבר בזכות החיים שלי, את מי שאני. ובמסגרת המוטציה של השנה השביעית הזאת, אז אני סוגרת מעגלים, גם אורנוס היה תקופה מאוד ארוכה, בשער 42, שהתחבר לי, כן, שער הסיומים שהתחבר לי לשער ההתחלות, ויצר את הפורמט של המחזוריות, והחזיר אליי לחיים הרבה מאוד דברים שהיו במגירה. עכשיו, אני לפעמים חשבתי שאני כבר לא אגע בהם, אבל זה כמובן נורא מצחיק, כי זה המהות שלי. המהות שלי זה טרנספורמציה בכל הכלים המאוד יצירתיים, אם אנחנו מדברים על אינדיבידואליזם ועל הביטוי של העצמי, כן, כל הנושאים האלה של רבע המוטציה, אז אין ספק שכל הכלים שאני עוסקת בהם, הם זורמים לי בדם, ואומנם הנחתי את רובם לסוג של הפוגה או הפוגה חלקית במשך
שש השנים של הניסוי שלי, אבל בשנה השביעית, או בוא נגיד לקראת השנה השביעית, הם התחילו לעלות ולחזור, וכמובן שאחד הכלים האלה הוא משהו שהוא ממש חלק מוחלט ממני, שזה הפנג שווי והתיאור האנרגטי. אני חיה את זה, אני ממש, לא, זה חלק ממני, ובבית שלי, בשנים האחרונות, שילבתי את הדבר, כן, הכנסתי את הסימבוליקה הפנימית שלי, של ה-Human Design, לתוך הקירות בבית, זה עושה דברים מאוד מעניינים. אבל מה שאני באתי לשתף אתכם היום, ולהזמין אתכם לעשות עם זה, כיוון שהפנג שווי זה באמת אחד הכלים הכי טרנספורמטיביים, וכמובן שבכל דבר, כמו ב-Human Design, ב-Human Design יש הרבה טיפים כלליים שאפשר לתת אותם לבן אדם, אפשר להכיר בן אדם אמוציונלי, להסביר לו מה זה הדבר הזה, אפשר להכיר פרוג'קטור או מניפסטור ולתת להם טיפים, והטיפים האלה הרבה פעמים עובדים, זה לא טרנספורמציה ביג טיים, אבל זה יכול מאוד מאוד לעזור, ובמקרה מסוימים זה אפילו טרנספורמציה מאוד עוצמתית. אם הבן אדם לוקח פנימה את הטיפים האלה ומתבונן ומיישם אותם, וגם בזה נתקלתי, כך שאני לא מזלזלת בזה בכלל. אבל כמובן שמי שרוצה אנליזה מעמיקה והתנסות מעמיקה, הוא צריך להיכנס יותר עמוק ולקבל הנחיה והדרכה. אז אותו דבר זה בפנג שווי, כמובן, יש את הרובד של הטיפים, ויש רובד יותר עמוק. אבל אני הולכת היום להציע לכם, להזמין אתכם, לתת לכם אתגר. אני ככה צוחקת, כי אני ראיתי את הטרנד הזה שכל קואוצ'ר סלש מורה רוחני סלש מאמן ספורט, מאמן זנתי, כל אחד נותן צ'אלנג' כזה של כך וכך ימים. אז אני מזמינה אתכם לצ'אלנג', אני מזמינה אתכם לצ'אלנג' שבעצם הפרוגרם מביא אותו, זאת אומרת, אנחנו ברבע המוטציה. ככל שאנחנו נסכים וניכנע לאותה מוטציה בטרנספורמציה שמתרחשת והפרוגרם שם לנו את האנרגיה הזאת על המגש, כן? על מגש החיים שלנו. בואו, תלכו עד הסוף, תוציאו את האינדיבידואליזם שלכם, תשימו את הכל בצד. כבר היינו במיינד, כבר היינו בפורם, כבר היינו בריליישנשיפס, עכשיו נשארנו עם עצמנו ברבע האחרון של הגלגל, מול האפשרות to transform deeply, כן? לעבור באמת טרנספורמציה אמיתית. אז אני רוצה לשתף אתכם לתת לכם צ'אלנג' קטן שקשור בפנג שווי, שכמובן, שוב, כשאנחנו יודעים מניין בתוכנו, אנחנו עושים את השינוי הזה, ואילו אנרגיות מדהימות תומכות בשינוי הזה, אז הנה האתגר שלכם, והוא באמת יכול להביא לפריצת דרך, ואני באמת, באמת אשמח מאוד לשמוע תוצאות, וגם לקבל איתות ממי שנכנס לצ'אלנג' הזה ולוקח אותו ברצינות. עכשיו, זה יכול להראות משהו נורא נורא פשוט, כן? זה נראה מאוד מאוד פשוט, זה עושה עבודה מטורפת, ובשביל זה גם צריך מאוד לשים לב, כן? לשים לב מה קורה לי מהרגע שאני מתחיל לעשות את הפעולות המאוד קטנות שאני מציעה לכם עכשיו. קטנות ועמוקות. אז ככה, אנחנו מדברים על לעשות שינוי, שהוא נקרא אתגר ה-27, כן? אנחנו מדברים על שלוש תשיעיות של דברים, וכל דבר כזה צריך לעשות עם תשומת לב. אני לא ממליצה לעשות הכל בבת אחת. תזכרו שיש לכם, בוא נגיד, אנחנו מדברים על, אנחנו בשבוע של פריצת הדרך, כן? אז לפחות לעשות את זה במשך השבוע. אני ממליצה לא למהר, אבל בואו תראו כל אחד משהו, כן, ובמיוחד האמוציונליים, כי מדובר פה על הזזת דברים ונתינת דברים, תכף תשמעו, אז האמוציונליים ביניכם, או הפרוג'קטורים המנטליים, או כל אלה שיש להם תהליך קבלת החלטות קצת יותר ארוך, אז בבקשה, אל תקפצו, ואני גם מזמינה את הגנרטורים, למרות שלא מזמינים אותם, אבל אני מציעה לגנרטורים
שאם הם רוצים לעשות פעולה מסוימת באתגר הזה, והם לא בטוחים ואין להם תגובה ברורה, אז שיבקשו שישאלו אותם שאלות כן לא. את המניפסטורים המקסימים בחיים שלי ובכלל אתכם, אני מיידעת שזה כלי מטורף, וקוראים בו ממש ניסים. אז אוקיי, מה האתגר? אנחנו הולכים להזיז, למסור ולשנות 27 חפצים בחיים שלנו. עכשיו, זה הולך ככה. 9 חפצים, אני מדברת על חפצים, כן? כל דבר שהוא, אנחנו בפנק שווי זה חומר, כן? ואתם זוכרים שרבע המוטציה שאנחנו רואים אותו פה בגלגל, הוא עומד בדיוק מול הרבע של הציביליזציה שהגשמה שם היא על ידי פורם. זאת אומרת, המוטציה צריכה להראות את עצמה גם בפורם, גם בגוף, כן? שנייה, טישו. אפרופו פורם, צריך לכבד את הפורם. אז אנחנו מתעסקים עם 3 קבוצות של 9 חפצים. הקבוצה הראשונה זה 9 חפצים שהם שבורים או מקולקלים, שאתם פשוט צריכים להוציא אותם מהבית. זאת אומרת, אם זה שבור ואי אפשר לתקן את זה בצורה שהיא ממש ממש פרפקט, אם זה פרפקט אז תתקנו. אבל אם זה, למשל, אם זה כיסא וצריך להחליף לו רגל ואתם אוהבים את הכיסא, תעשו את זה, יש לכם 3 חודשים של רבע המוטציה, תעשו את זה, זה יכול להיות משהו, איזה רהיט שאתם מאוד אוהבים, שהוא שמור במחסן כי אתם לא מצאתם את הזמן, או דברים כאלה. אני לא מדברת על שיפוץ, אני מדברת על שבור, או משהו ששבור. אם זו צלחת שאתם מאוד אוהבים והקצה של השבור, לזרוק, כן? אנחנו לא מוסרים חפצים שבורים ומקולקלים, אנחנו או מתקנים אותם בצורה שהיא מושלמת, או זורקים אותם. אז 9 חפצים לזרוק או לתקן בצורה מושלמת, אוקיי? 9 חפצים שבורים מקולקלים. הקבוצה השנייה זה 9 דברים, וזה, שוב, זה חפצים, זה יכול להיות החל מחולצה וקלה בתמונה, ובדרך דרך רעיתים, כלים, 9 חפצים שהם בסדר, בריאים וחסונים, אבל אתם לא רוצים אותם יותר בחיים. עכשיו, לפעמים יש גם משהו שהוא אמביוולנטי, יש שם איזה מישהו נתן לכם את זה, ואתם לא כל כך רוצים את האנרגיה של הבן אדם שנתן לכם, ובגלל זה יש אמביוולנט. לפעמים החפץ פשוט עשה את שלו, אבל עדיין הוא מקסים, הוא נהדר, הוא במצב מצוין, לתת אותו. 9 חפצים לתת למישהו שזה בשבילו, זה בשבילו המוטציה שלו, המתנה שלו, לתת 9 חפצים, לא לבני הבית, לאנשים שגרים בבית אחר. זאת אומרת, אתם מוציאים את החפץ, אבל החפץ הזה מקבל בית חדש. עובר טרנספורמציה. ו9 החפצים הנוספים, זה דברים בתוך הבית שהיה להם מקום קבוע, ואתם מזיזים את הדבר למקום קבוע חדש, כן? זה לא חייב להיות קבוע, כי אתם יכולים כל הזמן להזיז, אבל אני לא מדברת על דברים שאתם תמיד מזיזים, אלא ממש שינוי בדיזיין. זאת אומרת, קד מסוים שעמד בפינה מסוימת, תמונה שאתם אוהבים, שאתם מרגישים שהגיע הזמן להעביר אותה, 9 חפצים להעביר למקום אחר. זה האתגר שאתם מקבלים. אם אתם עושים את זה במודעות, ואם אתם עושים את זה עם כוונה, אתם הולכים לעבור דברים מאוד מאוד מעניינים, כי אין מה לעשות, האנרגיה שלנו היא בסופו של דבר חיה בתוך מרחב, והמרחב הזה יש לו משמעות אדירה. אז אתם מוזמנים לעשות את האתגר הזה ולראות מה קורה לכם, וכמובן שיתופים יתקבלו בברכה או בעמוד שלי, או אם אתם רוצים לשלוח לי מיילים, יש לי את המייל שלי דרך האתר, אני אשמח לשמוע אם זה דברים אישיים, אז אני מעדיפה את זה במייל, וזהו, ושיהיה לנו רבע מוטציה מטורף עם פריצת דרך יפהפייה. אז להתראות, בינתיים, ביי ביי.